אז מה קורה אנשים? אנחנו עושים עוד כבוד פייבלייד. אבל הפעם וייברון נגד וייברון. כן, אתם תראו שזה וייברון של מארץ חברת אחרת. אסברו ועוד וייברון של חברת אסברו, ההבדל ביניהם. ההבדל ביניהם שזה מארץ אחרת. לא מאיביי, לא מסין. אתם יודעים. אז בינתיים אנחנו מתכוננים, ובהצלחה. 3, 2, 1, גל גרסה! וואו. הוא עף למלכודת. הפעם הקרב יהיה פה עד 3. כי זה קרב אישי. ולא טורניר. אם תעשו בלייק אנחנו נעשה עוד הבדלים. ותירשמו לערוץ. 3, 2, 1, גל גרסה! וואו. ווייברון המקורי יותר ניצח בסיר פיצוץ, אם לא שמתם לב. כן. וואי. דווקא אני לא חשבתי שזה יהיה ככה. אתה רוצה לעשות עוד קרב? כן. למען האמת לא חשבתי שיהיה ככה. לומר את האמת. יש הגרלה על בטרונות ותירשמו אליהם. גם הזכרנו בסרטונים הקודמים אם אתם רואים. 3, 2, 1, גל גרסה! פעם הוא נתקע. וייברון הכי מקורי הפסיד. אבל כפי שאתם רואים, הוא עדיין מסתובב לו בנחת. מוכנים? איקון. 3, 2, 1, גל גרסה! וייברון המקורי יותר. 1-1. לומר את האמת, וייברון המקורי יותר מפתיע אותי. כן, כי יש לו ואצלו זה לא כל כך טוב. 3, 2, 1, גל גרסה! והוא עדיין שרד. הוא לא נראה כמי שמעסס לתת מכה. מזכיר לכם במצלמה זה קצת הילוך איטי. בואו נעשה לכם זווית יותר טובה. ווייברון הפחות מקורי מהם. אתם יודעים. ניצח. בואו נאמר לכם מה יהיה בסרטון הבא. נעשה עוד קרב בייבלייד מטורף. פאפניר נגד דומסייזרון שופר. לא עשינו את זה כבר? לא. 3, 2, 1, גל גרסה! שתיהם עפו, אבל הפחות מקורי שרד. הפחות מקורי נראה לי משווה. אז זהו, יהיה 3 קרבות אחרונים. עכשיו נעשה עם נקודות. 3, 2, 1, גל גרסה! מה יש לווייברון מהמלכודות? אולי נעשה עוד סרטונים כאלה. מה? עזוב. 3, 2, 1, גל גרסה! בואו נעשה לכם את זה בזווית קצת יותר טובה. נראה לי שניהם באותו מצב, לא? רגע, וייברון הפחות מקורי. סיום פיצוץ! וואי, הוא חטף פה מכות. אז יאללה ביי.